גיא מחר פוגשים את קריית שמונה בחוץ, אפשר להגיד שזה משחק גביע על מקום רביעי? אנחנו אחרי עונה קשה ומתישה. אנחנו בשלבי הסיום. יש לנו עוד קצת, עוד ארבעה משחקים של מאמץ, ועוד ארבעה משחקים של מחויבות, ועוד ארבעה משחקים של ריכוז, כדי להגשים את המשימה שזה להגיע למפעל אירופאי, שזו הזדמנות נדירה וכמעט חד פעמית למועדון בסדר גודל של מכבי פתח תקווה, וכולנו דרוכים כדי להשיג את היעד. גיא, יש לנו מחר משחק במגרש לא פשוט מול קריית שמונה. מה רמת הלחץ והדריכות? אני לא חושב שזה לחץ או משהו כזה, משחק מאוד חשוב. קרב ישיר על אירופה, רמת המוכנות גבוהה כמובן, ואנחנו נעשה הכל כדי להצליח. אז מה למעשה באמת החשיבות של המשחק מחר? חשיבות מאוד גבוהה כמובן. זה כמו שאמרתי, זה קרב ישיר. שתי קבוצות שמתחרות על המקום הרביעי, שכנראה בסופו של דבר הביא לאירופה. אנחנו מבחינתנו נבוא, נשחק את המשחק שלנו, כמו ששחקנו כל העונה, וננסה לקחת את הנקודות.